המטרה באמא של שבת היא קודם כל לחסוך כאב ראש וזמן יקר להורים. הכל באווירה שמחה ועליזה, ושהילדים ייהנו וישמחו לקבל את חבילת שקיות ההפתעה שלנו. חבילת הפרסים באמא של שבת מורכבת מ-15 עד 40 שקיות הפתעה, לפי בחירת ההורים באתר. בכל אחת משקיות ההפתעה יש פרסים נהדרים שכיף לקבל. את הפרסים אנחנו בוחרים ממגוון הפרסים של שקל שכולנו מכירים, ואנחנו מביאים את האיכותיים שבהם. בכל שקית כזאת יש תכולה של 5 פריטים. כמו שאתם רואים, אפשר להוסיף מדבקה בהקדשה אישית עם שם הילד על כל אחת מהשקיות. ואנחנו יכולים לספק גם בקבוק תירוש 100% ענבים עם כוסות חד פעמיים לפי בחירתכם. חשוב להבין שאנחנו מכירים היטב את ימי ההולדת בגנים ובכיתות הנמוכות ואת טקסי אמא או אבא של שבת. לכן, גם המחיר הוא מאוד מאוד נוח להורים והרבה יותר משתלם מאשר בחנויות של שקל עצמן. אנחנו מאוד מבינים את ההורים שמזמינים אצלנו, ולכן החלטנו לא להתפשר על משלוח שהוא לא פחות מסופר מהר. המשלוחים אצלנו מגיעים בהמון מקרים עוד באותו יום. המקסימום שיקח לשליח שלנו להגיע לדלת שלכם הוא 2 ימי עסקים בלבד. שאלה נהדרת, שהתשובה עליה היא לא. כי הורים לא צריכים עוד עבודה. הורים צריכים להעריך את הזמן שלהם ואת הרוגע שלהם. בשביל עוד עבודה יש אותנו, ואנחנו נסגור לכם את הפינה באהבה. להוציא את האוטו ולבזבז זמן על חנייה, תור ודלק, אנחנו מביאים את שקיות ההפתעה עד לדלת, אפילו עוד באותו היום, ומבטיחים 100% שביעות רצון. שזה אומר שאם אינכם מרוצים מהפרסים, כל כספכם מוחזר. מדובר פה על שקיות הפתעה, ואנחנו בטוחים ביכולת שלנו לגרום להרגשה טובה לכולם. וכולם יודעים כמה זה נעים לקבל הפתעה. דבר שני, המגוון בפרסים האלה הוא מאוד רחב ומשתנה, לפעמים אפילו על בסיס יומיומי. לא מדובר פה על קנייה משופרסל או מטויז אר אס, ולכן אין טעם להטריח את ההורים בעוד טרחה. ביום הולדת לילדים המתוקים, או במקרה שהם נבחרו להיות אבא ואמא של שבת, מחלקים שקיות הפתעה, ובזה אנחנו מומחים. תנסו אותנו ולא תרצו להפסיק. אם יש שאלות נוספות, הוואטסאפ שלנו פתוח וזמין, ואנחנו עונים מהר מאוד, אז תרגישו חופשי. הזמינו עכשיו את חבילת הפרסים המושלמת בשבילכם ובשביל ילדיכם, והשליח שלנו כבר יוצא לדרך.